אפשר להציע לכם לתת לאורח שלכם חוויית שירות הרבה יותר טובה, לחסוך זמן, להגדיל הכנסות, לשפר את השירות בכלי אחד. אנחנו רוצים להציג בפניכם את הכלי החדש שלנו, ניהול הזמנה. ניהול הזמנה הוא בעצם האישור הזמנה החדש של EasyGo. אם עד היום היינו שולחים ללקוח אישור הזמנה בו הוא יכול לאשר בלחיצת כפתור את ההזמנה, היום הוא יכול לעשות הרבה מעבר. חוויית הלקוח שלכם יכולה לעלות עכשיו כמה מדרגות, כי נאפשר ללקוח לעשות הכל. להוסיף מוצרים, לאשר את ההזמנה, לשלם את ההזמנה, לעשות צ'ק-אין אוטומטי, לעשות צ'ק-אאוט אוטומטי, למלא טופס הצהרת בריאות, למלא שאלונים. בלחיצת כפתור קישור לווייז, בלחיצת כפתור נוספת קישור לגוגל מפס. תהליך מסע הלקוח הופך להיות הרבה יותר אינטואטיבי. אפשר לייצר מצב שהלקוח, כבר שהוא עשה את ההזמנה, הוא מכיר את כל תהליכי השירות שהוא יכול לעבור אצלכם. נציג עבורכם עכשיו את טופס ניהול ההזמנה. תראו כמה פונקציות אפשריות בטופס אחד. מתחילים. אז הלקוח יכול לאשר את ההזמנה בלחיצת כפתור, הוא יכול למלא שאלונים. יש לנו כאן למטה בחלק התחתון את כל לחצני הסושיאל. לפני שהלקוח יאשר את ההזמנה, בלחיצת כפתור על הצגת פרטי ההזמנה אנחנו פותחים לו את התקנון. כאן הוא יכול לקרוא את כל התנאים, את המדיניות, את הביטולים, מה מותר, מה אסור. בשלב הזה, לחיצת כפתור נוספת הוא מאשר את ההזמנה. בחתימה על התקנון זה הופך להיות חוזה משפטי לכל דבר ועניין. עכשיו בואו נכיר את ההצהרת בריאות. הצהרת בריאות נועדה עבור בתי ספא, אבל אפשר להשתמש בזה ממש כטופס שאלונים, אטרקציות, מלונות. אם רוצים לדעת אינפורמציה יותר רחבה על הלקוחות שלהם, זה כלי מעולה. אפשרות חדשה נוספת שהוספנו זה תשלום. אפשר ממש לשלם את ההזמנה כאן מאלף עד תף עם חיבור ישיר למסוף אשראי. מלונות יכולים לבצע תהליך צ'ק-אין אוטומטי וגם צ'ק-אאוט אוטומטי דרך טופס ניהול ההזמנה. מהיום יוכלו האורחים שלכם לעשות ביטול הזמנה דרך המערכת. והכי חשוב, איך מגדילים מחירה, לחיצה על שדרוגים ותוספות. ונפתח את החנות הדיגיטלית. אפשר להוסיף טיפולי ספא, אפשר ממש לתזמן את הטיפול, כולל קביעת מין המטפל. אפשר להיכנס לחנות הדיגיטלית ולהוסיף את כל המוצרים שאתם יכולים למכור לאורחים שלכם. תוכלו לפתוח מחלקת מחירה לאטרקציות ופעילויות בסביבה שלכם, לעשות שיתופי פעולה עסקיים עם כל מה שמעניין באזור שלכם, ולמכור הכל אונליין בלי בעיה דרך המערכת שלנו. צרו קשר עם התמיכה והם יעזרו לכם להקים את טופס ניהול ההזמנה החדש שלכם.